תמים תהיה. אדם צריך להיות תמים. התמימות היא מעלה גבוהה ביותר. החשדנות היא מעלה מסוכנת ביותר. אדם שחושד בכל דבר ולא נותן אמון לעולם, החיים שלו חיים קשים, כי אין אמון בעולם. אז הוא לא מאמין שהאוטובוס יבוא בזמן, והוא לא מאמין שהטיסה תהיה בזמן, והוא לא מאמין שאדם ישלם לו בזמן, והוא לא מאמין ולא מאמין ולא מאמין, החיים מאבדים את הכל. הוא לא מאמין בילדים שלו, הוא לא מאמין באישה שלו, הוא לא מאמין בחברים שלו, הוא לא מאמין בכלום. אדם צריך לבנות את האמון שלו חזרה בעולם. אבל להיזהר, לא כתוב בתורה שצריך להיות נאיבי וטיפש ולאבד את החיים ולאבד את הכסף ולאבד את הכל. אדם צריך להיזהר מה שהוא עושה. אבל לאבד את התמימות ולומר אפס אמון זה לא טוב. זה החיים הביאו אותנו לזה, כל אחד המכות שהוא קיבל בחיים והדברים הקשים שהוא קיבל בחיים הביאו אותו לאפס אמונה. אמונה צריכים להאמין בכולם. ידידות צריך להיות ידידות עם כולם. זהירות צריך עוד להיזהר. אמון אסור לאבד. יעקב עם כל הבעיות שיש לו, שגם הוא רצה להתחתן עם רחל ולבן שם לו את לאה, יעקב ממשיך להיות טוב מאוד, לא חשדנות. מתי שהוא ממשיך לשחק איתו, יעקב מחזיר לו את המשחקים. אבל יעקב אבינו נשאר תם, יושב הוא עליו, הוא נקרא תם. הוא לא איבד את התמימות שלו. התמימות שלו נשארה עדיין תמימות גבוהה וחזקה ומרוממת ביותר.